תימני! דיסקו! דיסקו תימני! עד שמקריבים את המנחה, נכון? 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 דף יומי. אוי, זה חיים. יגאל חרטה. רבנו. יגאל חרטה, מה העניין? זודה. כמו שלי תאיר, אני. נפרד! גורים אין טיפה, זהו, נהפוך הוא! אהו זה קלדות הלו, וואו, אלינו, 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 אהו, אלינו, אהו, אלינו, אהו, אהו, C'est la première photo que j'ai prise de moi aujourd'hui, c'était qui d'aigle. Amen. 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 חבל על הזמן, אה? כן. וואו, איזה טעים. 2004? באמת? מה זה, איסור עצמי? מה זה? איפה, מכבר שמאי, זה היה בבוק יחידי שהיה לו. בלי מתקה. לא, אין, כל מה שקנינו משמאי. אבל זה היה בבוק יחידי שם. אלה שלי פה. שמח. זה טוב. הנה, גם שלי. אלה שלי שם. מה זה, אמא? קח, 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 חיים טום, שלום.